תודה רבה, ערב טוב. קודם כל הזדמנות לפגוש שוב חלק מהבוגרים שלנו, עברו דרכי בקורס בתורת המשחקים, שגם דרך אגב עוסק באסטרטגיה מנקודות מבט שונות, לא סתם התחום נקרא חשיבה אסטרטגית. הגבילו אותי ל-90 שניות, אולי הוא קצת חשש איזה שלדים אני יוצא מהארון אם אני אספר לכם איך הוא הקים את ההתמחות, אבל אין ספק שההתמחות הזאת הפכה באמת להצלחה מאוד גדולה. אני הייתי בימים הראשונים, אני אז הייתי עוד ראש תוכנית ה-MBA כשהסיפור של ההתמחות התבשל והוגש לאישור מלאגי, ואני חייב לציין שמעבר לזה שהיה הצלחה, אחת ההתמחויות באמת הכי אטרקטיביות לסטודנטים, גם הכנס הזה עצמו הפך בעצם למסורת, זה כבר פעם שלישית. חייב להגיד שלפני כשנתיים כשהתקיים הפעם הראשונה הכנס, לא ידענו איך זה ילך, אני לא הייתי באותו יום, אבל הוא התקשר אליי בערב, הוא היה כל כך נרגש, הוא אמר זהו, זה השיא, עכשיו אני יכול לפרוש. האמת שהוא אמר לי זה גם שנה שעבר, בטח גם השנה הזאת הוא יגיד, אז כנראה שהפרישה שלו תיקח עוד הרבה מאוד. אני חייב לציין באמת עשתה בזכותו של בועז, וגם בזכותו של גיל, גיל נתן פה את החלק של היזמות, מי שלא מכיר, הוא גם למד אתכם בטח את הקורס במימון יזמות. נעשתה פה עבודה באמת יוצא דופן עם הרבה מאוד מחשבה, מתוך כוונה באמת לתת לסטודנטים את הכלים האמיתיים, ואני חייב לציין, התמחויות באסטרטגיה, יש לזה בהרבה מאוד ביזנס סקול, אבל לבנות התמחות באסטרטגיה שתעבוד כמו שצריך ותיתן כלים אמיתיים, זה לגמרי לא טריוויאלי, כי מהר מאוד אפשר לברוח לקלישאות. המילה אסטרטגיה זה מילה סקסית, אפשר להשתמש בה בכל מיני מסגרות, וברגע ששולפים אותם זה נשמע חכם, אבל לייצר באמת התמחות שתיתן הסתכלות באמת ברמת המקרו של הארגון, לא קל לעשות את זה. ואני חייב לציין שבועז וגיל יחד איתו הצליחו באמת לעשות את זה בגדול, והעובדה פשוט שהסטודנטים מצביעים ברגליים, הם באים לשיעורים, הם באים לקורסים, באים להתמחות, הם נהנים, וגם כעובדה הם באים לאותו יום שאנחנו הולכים פעם שלישית. אז באמת מה שנשאר להגיד זה תודה לבועז ולגיל על שיעורים בהתמחות, ותודה לכם שהגעתם. ערב טוב.